Okay, so now what I want us to do is I want us to take the targeted questions up a notch, okay? I want us to take the targeted questions to the next level. So the following questions will help you be more intentional and get exactly what you need from the meeting you're having, from the people that you're speaking to. אז בעצם השאלות הבאות, שאלות מתורגתות, שבעצם לקחתי אותם לשלב הבא, לרמה הבאה, והם בעצם יעזרו לכם אפילו עוד יותר לכוון ולדייק את השאלות שלכם, וזה יעזור לכם בעצם להשיג את מה שאתם רוצים מהאדם שאיתו אתם מדברים או בפגישה שאתם מנהלים. זה יעזור לכם להיות יותר ספציפיים, לדייק את עצמכם יותר ולהיות יותר בהירים בעצם במסרים שלכם ובמה שאתם מנסים בעצם להשיג. אז בואו נתחיל with open-ended questions. So open-ended questions encourage discussion, exploration, and creative thinking. They typically begin with the words like how, why, what if, or what would happen if. אוקיי, אז יש לנו פה בעצם שאלות פתוחות, ושאלות פתוחות בעצם נועדו לעודד איזשהו discussion, איזשהו שיח, בחינה של הדברים, יצירתיות, והשאלות הפתוחות האלה בעצם התחילו עם מילות שאלה שאנחנו מכירים. How, why, what if, מה קורה אם, ומה יקרה במידה ו, what would happen if. Okay, so for example, how does this strategy align with our long-term goals? זה בעצם כשאתם רוצים לשאול איך האסטרטגיה שאתה מציע, או איך התוכנית פעולה הזאת, מתיישרת או מיישרת קו עם המטרות שלנו לטווח הרחוק. אוקיי, שאלה שעל פניו יכולה להיות מאוד כללית, ואפשר להכיל אותה בעצם על מגוון סיטואציות, אבל היא באמת דורשת תשובה מדויקת, אוקיי? What potential risks should we consider before moving forward? אז בעצם, מה הסיכונים שאנחנו צריכים לקחת בחשבון? Or instead of potential risks, you can say, what are the repercussions, okay? Or what are the consequences we should consider before moving forward? אז לפני שאנחנו מתקדמים הלאה, עם מה שהצעת או עם מה שהועלה פה, או עם התוכנית שעלתה כאן, מה בעצם הסיכונים שאנחנו צריכים לשקול לפני שאנחנו ממשיכים הלאה? What if we approach this problem from a different angle? So this question is particularly helpful when you are having a difficult discussion or even an argument or when you are in a disagreement. אז בעצם השאלה הזאת היא מאוד מאוד טובה. יש בה המון פוטנציאל, כי היא עוזרת לנו במקרה שבו יש אי הסכמה, אוקיי? או במקרה שבו יש ויכוח על נושא מסוים. במקרה שבו אתם ומי שאתם מדברים איתו לא בעצם על אותו, you're not on the same page, אתם לא בדיוק מיושרים. אז אתם בעצם רוצים לשאול או להציע אלטרנטיבה. מה אם ניגש לפתרון הבעיה הזאת מכיוון אחר? זה בעצם כשמישהו מציע איזושהי הצעה, שאתם לא מסכימים איתה, שאתם לא רוצים אותה, ואתם לא רוצים להיות בוטים, אוקיי? You don't want to be blunt, you don't want to be rude. Again, we're speaking of המנטליות התרבותית התאגידית, אוקיי? אנחנו צריכים לשקול את התקינות הפוליטית שלנו, נכון? כל הזמן זה הקו המנחה, ואנחנו לא רוצים להיות גסי רוח ולבטל את ההצעה הנגדית, או את הפתרון שהוצע לבעיה, ואנחנו רוצים להציע אלטרנטיבה, and we don't want to say I don't agree with this. We don't want to be rude. We don't want to say I think this is a bad idea, okay? So this is a very polite way to say I don't agree with this, okay? I disagree with this, and I want to propose a different solution, okay? So you can ask, what if we approach this problem from a different angle? עכשיו אני רוצה שנסתכל רגע על כל המילות שאלה ועל הנושא של השאלה, כדי שנוכל לראות איך אנחנו יכולים לשנות את השאלות האלה, זאת אומרת את התוכן של השאלה, ועדיין לשמור על המבנה שלה, אוקיי? So, for example, here I'm asking how does this strategy align with our long-term goals? אבל אפשר גם לשאול how does this plan align with, instead of our long-term goals, align with our future plans, לדוגמה, אוקיי? אנחנו יכולים בעצם להחליף את המילה אסטרטגיה בכל מילה אחרת שמתאימה לנו בסיטואציה. האסטרטגיה, התוכנית פעולה, התקציב החדש, how does this new budget align with our new or future projects, for example, אוקיי? אז תנסו לשמור בעצם על מה שהשאלה הזאת מנסה להעביר,
אוקיי? על המבנה התחבירי שלה, ותזכרו שאת הנושא ואת הפועל אתם תמיד יכולים להחליף ולשנות במשהו אחר או במשהו דומה או במילים נרדפות שאולי יותר מתאימות לכם. So here I'm asking what potential risks should we consider before moving forward. אז אני יכולה להשאיר what potential damage or what potential success or what potential feedback. ואנחנו יכולים להגיד should we consider or should we think of before moving forward or before following up with this plan, for example. ועדיין השארתי את המבנה התחבירי של השאלה, אוקיי? אני בעצם שואלת מה אנחנו צריכים לשקול לפני שאנחנו ממשיכים עם מה שהוצע. What if we approach this problem from a different angle? So what if we approach this solution from a different direction, okay? What if we approach with a different tone, okay? With a different attitude, with a different approach, okay? How can we measure the success of this initiative? אז אנחנו בעצם שואלים פה איך אפשר למדוד את מה שאתה מציע, האם זה מדיד, אוקיי? התוכנית שאתה מציע, היוזמה הזאת, איפה היא מדידה? זה בעצם אני שואלת פה, אני מבקשת פה מספרים, אוקיי? זאת אומרת, זה במסווה של שאלה. אז how can we measure or how can we assess, for example, how we can establish the success or the outcome, אפשר להחליף את זה במילה outcome, of this, instead of initiative, instead of the word יוזמה, במקום המילה יוזמה, אפשר להחליף את זה בפלן or in the word project, for example. אז תמיד תזכרו שהמטרה היא לא שתגידו את השאלות האלה או את המשפטים האלה או את המילים האלה כמו תוכי, תמיד תזכרו שאתם יכולים להחליף את הנושא ואת הפועל שנמצאים במשפט, אבל המבנה התחבירי הזה בעצם נותן לכם את המסגרת ואת הוודאות שאתם מדברים נכון. וכמו כן גם השאלות האלה, הנוסח שלהם, הוא בעצם נורא מדויק כדי לעזור לכם להשיג את מה שאתם רוצים. כי בעצם אנחנו לא שואלים שאלה כמו שאנחנו מבקשים לדעת תשובה בהרבה סיטואציות במרחב העסקי, אלה באמת דוגמאות טובות לשאלות מהסוג הזה, שבהם אנחנו מכוונים לתשובה מסוימת במסווה של שאלה. וכמו שאמרתי קודם, open-ended questions are made to encourage discussion, exploration and creative thinking. אוקיי? אז השאלות האלה שמתחילות ב-how, why, what if וכדומה, אפשר לקחת אותם להרבה כיוונים, כי אלה שאלות פתוחות בעצם. Okay, so moving on to how to frame questions around key business goals. איך אנחנו בעצם ממסגרים את השאלות שלנו סביב מטרות עסקיות שהן יותר ספציפיות. Okay, so tailor your questions to connect the discussion to broader company goals, strategies, or outcomes. This helps ensure that the conversation stays focused on high-level priorities. אז בעצם כשאנחנו מטרגטים את השאלות שלנו להתחבר לדיון הרבה יותר רחב, שדן בעצם במטרות העסקיות שלנו, או בתוצאות או באסטרטגיות היותר ספציפיות, זה בעצם עוזר להבטיח שהדיון מאורכו ועד סופו מתמקד ב-high priorities, בסדר עדיפויות היותר מתקדם שלנו, אוקיי? מה שנמצא יותר למעלה בהיררכיה. So, how does this initiative support our growth targets for the next quarter? איך היוזמה הזאת בעצם תומכת במטרות שלנו לצמיחה ולגדילה ברבעון הבא? What impact will this decision have on our customer retention strategy? אז אסטרטגיית שימור לקוחות זה משהו כללי, ואני מניחה שבכל מקום עבודה יש דיון סביב הדבר הזה, אם זה customer retention, vendors retention, or something, of that sort. So, איזה impact, איזה השפעה תהיה להחלטה הזאת על customer retention strategy, ושוב, אפשר להחליף פה תכף אנחנו נראה גם איך עושים את זה, אבל את ה-customer retention אפשר להחליף, שזה בעצם הנושא שלנו, אפשר להחליף בכל דבר, אוקיי? אפשר לדון בכל אסטרטגיה. How can we leverage
this opportunity to increase market share in the next 12 months. So how can we leverage, בעצם איך אנחנו יכולים למנף את ההזדמנות הזאת? במקרה הזאת השתמשתי, הנושא הוא בעצם increase market share in the next 12 months. אבל אפשר להחליף את המילה market share, בעצם שזה הנושא שלנו, in the next 12 months, בכל דבר. So how can we leverage this opportunity for growth? How can we leverage this opportunity to get better customer service? How can we leverage this opportunity to increase our database, for example, or our customer database? How does this initiative, איך היוזמה הזאת, supports our, זה יכול להיות כל דבר אחר, במקום growth targets. So how does this initiative support our customer retention? From the following example, or our decision to cut back or minimize expenses, for example. You've created or you've brought this initiative that is meant to help save us or reduce our budget. So how does this initiative support our efforts to minimize or decrease our budget? Decrease, increase, you can להפחית, למקסם, זה יכול להיות כל דבר. What impact will this decision have on? אז איזה impact או איזה השפעה להחלטה הזאת תהיה על, וזה יכול להיות כל דבר אחר, במקום customer retention בעצם. Okay, so moving on to using the 5 whys technique. Okay, so this technique is basically used on a very broad theory in business. זה בעצם שיטת 5 הלמה, שזה בעצם שיטה שהיא מאוד רווחת בעולם הייעוץ העסקי, והיא בעצם אומרת שאתם צריכים לשאול למה, את השאלה למה, 5 פעמים, כדי to actually dig deeper into the root cause of the issue, of the problem. So the 5 whys technique is a powerful tool. Because by asking why repeatedly, typically 5 times, that is the number they came up with, you can uncover the underlying cause of a problem or a challenge, okay? אז זה בעצם אומר שאתם צריכים לשאול את אותה שאלה בוורסיות שונות, ואתם צריכים לפתוח בעצם במילת השאלה למה, כדי להגיע בעצם לשורש הבעיה. אז אתם שואלים את אותה שאלה, את אותה תשובה, אבל אתם שואלים אותה כל פעם מכיוון אחר, ואני נותנת פה דוגמאות. So, for example, we've seen a decrease in sales, okay? Let's pretend that this is the problem or this is the issue we're dealing with, and we want to tackle this from every direction possible, okay? So we're going to ask 5 questions, okay, regarding that issue, okay? So why is our customer satisfaction dropping? Why are we not meeting our clients' demands? Why are our sales numbers not meeting expectations? Why are we seeing a delay in product launches? Why was there a problem with the website interface? אנחנו לוקחים את כל הסיבות האפשריות, אוקיי? ויש לנו פה כל מיני not meeting our clients' demands, אנחנו לא מגיעים ליעדים או לרצונות של הלקוחות שלנו, customer satisfaction dropping, יש ירידה בשביעות רצון הלקוחות, the sales numbers are not meeting expectations, המחירות שלנו בעצם לא עומדות ביעדים שהצבנו לעצמנו. We're seeing a delay in product launches, אנחנו רואים עיכוב בהשקות של המוצרים. A problem with the website's interface, בעיה בממשק של האתר שלנו. אז בעצם אנחנו מנסים to tackle the issue, אנחנו מנסים לתקוף את הנושא הזה של ירידה במחירות מכל כיוון אפשרי, ואנחנו מנסחים שאלות שמתחילות במילה why, במילה למה. Okay, so now what do we do when we get to that part of the meeting when we want to establish data, when we want to request data, when we want to ask our partners, our colleagues for data to rely on? אז מה אנחנו עושים כשאנחנו מגיעים לחלק הזה בישיבה או בפגישה? כשאנחנו צריכים לבקש נתונים, כשאנחנו צריכים לבקש מספרים, כשאנחנו צריכים לבקש מידע שתומך בראיות שהוצגו, בהצעות שהוצגו, ברעיונות שעלו, אנחנו צריכים בעצם לבקש סימוכים. So, what words do we use to politely and professionally ask for data, for numbers? So, strategic questions often involve asking for data, analytics, or evidence to support a decision.
This helps ensure that decisions are grounded in facts and logic, which is very important, rather than assumptions or guesswork. אז כשאנחנו רוצים בעצם לבסס את העובדה שכל ההחלטות שהועלו, אוקיי? או שכל הרעיונות שהוצגו בעצם מבוססים על מידע, על נתונים, שאנחנו רוצים בעצם להבטיח את זה, שזה לא משחק ניחושים, כמו שאומרים, אנחנו בעצם צריכים לשאול שאלות מאוד אסטרטגיות שמבקשות ודורשות מידע. But we need to do that professionally, right? אנחנו צריכים לעשות את זה בצורה מקצועית, בצורה מנומסת ובצורה שהיא תקינה פוליטית. So here are a few suggestions for questions of that kind. So what data supports this proposed strategy? Can we get more clarity on? And how does this performance compare to industry benchmarks? עכשיו, אני לקחתי פה את תחילת המשפט, תחילת השאלה, מה שמסומן לנו באדום, ואחרי מה שמסומן באדום בעצם אתם יכולים להוסיף כל דבר, אני פשוט נתתי פה כמה הצעות, אבל what data supports this idea? Okay, very simple. Can we get more clarity on the issue of customer retention? Can we get more clarity on the budget you proposed? לדוגמה, can we get more clarity on זה בעצם בקשה לבהירות? אוקיי, בקשה להסבר נוסף, בקשה למידע נוסף, ואני מאוד אוהבת גם את המילה clarity, כי היא מאוד מקיפה, אוקיי? היא לא מדברת רק על בהירות. היא בעצם בעולם העסקי, היא בעצם מבקשת נתונים, אוקיי? כשבן אדם אומר I need more clarity, זה אני צריך יותר מידע מבוסס, אוקיי? זה מה שנאמר פה בין השורות. How does this performance compare to? How does this budget compare to? אז איך בעצם הנתון החדש שהבאת עומד בהשוואה ל, וזה יכול להיות בעצם כל דבר שתבחרו. אז אתם יכולים להשתמש בשאלות האלה as is, אם הן רלוונטיות ונכונות לכם ומתאימות לכם בול, זה אחלה, זה מעולה, אבל אם אתם צריכים לשנות אותן, אז זאת הדרך לעשות את זה. תשמרו על המשפטים באדום, תשמרו על תחילת המשפט, ואז תוסיפו לכם ותשנו, וכמובן, you can always expand on it. You can always use not one question, don't limit yourself. You can always use all three when you're trying to get clarity. It all depends on you. Okay, so moving on to asking for prioritization and focus. אז מה אנחנו עושים בפגישה עסקית כשאנחנו רוצים בעצם לתעדף כמה נושאים שעולים בפגישה, ואנחנו רוצים בעצם להביא את האג'נדה שלנו. אנחנו רוצים בעצם להגיד מה לנו חשוב, או כשאנחנו רוצים לעשות איזשהו סדר בין כמה competing topics, בין כמה נושאים מתחרים באותה פגישה. אז איך אנחנו בעצם מעבירים את הפוקוס לאג'נדה מסוימת לנושא מסוים? So as I said before, often business meetings can involve multiple topics or competing priorities. הרבה פעמים יש לנו בפגישות עסקיות סדר עדיפויות מתחרה, אוקיי? או כמה נושאים שמתחרים אחד בשני. So asking strategic questions about what should be prioritized helps the team or whoever you're having the meeting with stay focused on what matters the most. אוקיי, אז איזה שאלות אנחנו שואלים כדי למרכז ולמקד את הנושאים שלנו ואת משתתפי הפגישה? הנה כמה דוגמאות. So given our current resources, which initiative should we prioritize? אוקיי? אז זה בעצם שואל, בהתחשב במשאבים שעומדים לפנינו, איזה יוזמה אנחנו צריכים לקדם, אנחנו צריכים לתעדף בעצם. עכשיו שימו לב שאת המילה resources ואת המילה initiative אנחנו יכולים להחליף בכל מיני מילים אחרות. אז given our current budget, okay, or given our current staff members, okay, or given our current number of participants, okay, which initiative or which project should we prioritize? Okay, so moving on to the next example, to the next question. What will give us the biggest return on investment in the short term? אז בעצם כשאתם רוצים לשאול מה ייתן לנו את התשואה הכי גבוהה להשקעה שלנו בזמן הכי קצר, אז זה גם כשאתם מדברים פה על איזשהו time frame, כשאתם מדברים פה על איזושהי מסגרת זמן למשל שאתם צריכים לעמוד בה. So what will give us the biggest return on investment in the short
term. short term זה בעצם בטווח הקצר. עכשיו זו דוגמה מאוד ספציפית, שאתם יכולים להשאיר אותה as is, אבל אם אתם רוצים לשנות אותה ועדיין לדבר על איזשהו time frame, על איזושהי מסגרת זמן לטווח הקצר, אז אנחנו נשאיר פה in the short term, אנחנו נשאיר את המילים האלה, ואנחנו פשוט נחליף what will give us the biggest return on investment. The biggest return on investment, את זה אנחנו נוכל להחליף במשהו אחר, כמו the highest customer satisfaction, for example. למרות ש the biggest return on investment זה יכול להיות כל דבר. זה בעצם אתם שואלים פה מה יחזיר לי, מה ייתן לי את התשואה הכי טובה להשקעה הזאת, אוקיי? So again, it's very general and you can say it following a number of situations. So moving on to the next example, which is also not very specific and very general, and you can use it on a number of occasions, okay? So for several examples in business meetings, what are the top 3 most critical actions we need to take in the next 30 days? So this is again when you speak of a time frame. Now, you don't have to leave the next 30 days. You don't have to leave that sentence. You can replace it with the next quarter, okay, or the next year. But what are the top 3 most critical or most important actions we need to take? אז זה בעצם, השאלה פה בעצם אומרת לנו, אם אני מתרגמת את זה רגע לעברית, מה הם 3 הפעולות הכי קריטיות או הכי חשובות, או אפילו the most significant, הכי משמעותיות, we need to take, שאנחנו צריכים לנקוט בהם in the next 30 days, or in the next year, or in the following week. Okay, so we are now moving on to following up with clarifying questions. אז בעצם שאלות follow-up שעולות לנו במהלך השיחה, שבעצם המטרה שלהם היא לקבל עוד הבהרות ועוד מידע שהוא יותר ספציפי. ואיך אנחנו עושים את זה? איך אנחנו בעצם מבקשים מידע שהוא יותר ספציפי בצורה שהיא מנומסת, ותוך שמירה על תקינות פוליטית, שדיברנו על זה הרבה כאן עד עכשיו בקורס הזה. אז הנה לכם כמה דוגמאות לשאלות. Here are a few examples for questions. The first one is very simple, very easy, very general. Can you elaborate on that point? האם אתה יכול להרחיב על הנקודה הספציפית הזאת? Can you be more specific? You know, simple, easy, again. What are the key metrics we should be tracking? This is a little bit more specific, as what you're asking is actual data. Okay, אז השאלה הזאת היא בעצם יותר ספציפית, כי אנחנו בעצם שואלים פה מה המידע הספציפי, מה המספרים, מה הדאטה שאנחנו צריכים לעקוב אחריו, אחרי מה אנחנו צריכים להיות במעקב. How will this impact our overall budget and resource allocation? איך בעצם זה ישפיע על התקציב הכללי שלנו ועל הקצאת המשאבים, אוקיי? So again, we're speaking of budget and resource allocation. אני חושבת שהעניין של תקציב והקצאת משאבים זה משהו שהוא אפשר להכיל את זה על מגוון של סיטואציות. זה לא כל כך ספציפי כמו שזה נשמע. כמובן שאת המילה budget and resource אפשר להחליף בכל דבר אחר, אוקיי? אבל how will this impact? אז איך ההחלטה הזאת או איך הנתון הזה בעצם ישפיע על? Okay, so now we are at the last part of this topic, which is summarize and reflect. בעצם סיכום ושיקוף של הדברים שהועלו. So after the discussion, it can be useful to ask summarizing or reflective questions to ensure alignment and clarity moving forward. אז בעצם כדי לסכם ישיבה, ובכלל זה נורא חשוב לסיים כל פגישה עם שאלות שמשקפות, אוקיי? ומסכמות את הדברים שנאמרו. זה בעצם נותן לנו alignment, איזשהו אישור קו ו-clarity ובהירות להמשך, אוקיי? כשאנחנו moving forward, כשאנחנו ממשיכים קדימה. So, what are the key takeaways from today's discussion? אז מה בעצם המשוב או ההחלטות או ה-highlights שאנחנו צריכים, שלקחנו מהדיון של היום? How will we measure success in this area? אז בעצם איך ההצלחה פה תהיה מדידה? איך אנחנו מודדים את ההצלחה בנושא הספציפי הזה, בנקודה הספציפית שהולתה? בגלל זה in this area זה יכול להתאים למגוון של סיטואציות. כשאתם מדברים על החלטות, על הצעות שהועלו, או כל דבר, סוגיות שעלו במהלך הפגישה. What is the next step
and who will be responsible for it. אוקיי, אז מהו בעצם השלב הבא ומי יהיה אחראי לו? So if you're speaking of a project with multiple people in the organization responsible for, so asking what is the next step and who will be responsible for it is key when you want to summarize, okay? כי הרבה פעמים במהלך פגישות עולים הרבה דברים, עולים הרבה הצעות, יש לנו הרבה אנשים שמעורבים בחלקים מסוים של הפרויקט או בחלקים מסוים של החלטה או הצעה שהועלתה. אז כשאתם רוצים בעצם למיין ולחלק לקטגוריות ולשייך כל אדם ובעצם לעשות איזשהו סיכום בפינאלה, אז what is the next step and who will be responsible for it? זאת שאלה כללית שיכולה להתאים באמת למגוון של סיטואציות.